אוקיי, אז אנחנו בחלק השלישי של פאפט, היום אנחנו נתחיל לעבוד בסביבה חיה, נראה איך הקבצים, איך המערכת, מאוד רצוי להכיר, לפני שממש מתחילים לעבוד עם אפשר לקרוא לזה סקריפטים, זה לא ממש, שלא רוצה להלחיץ, זה לא ממש סקריפט, אני ראיתי איך זה נראה, אני פשוט מתאר, זה שפת דיסקרייב כזו שאני מתאר איך אני רוצה שהמערכת תיראה. כמובן שהמערכת, שהפאפט מאחורי הקלעים מבוסס רובי, והוא גם תומך, אפשר להרחיב אותו ואנחנו נראה את זה בסרטונים המתקדמים איך אפשר להרחיב את הפאפט, אבל לא ממש נחוצה, לא רוצה להלחיץ, לא מי שמפחד מתכנות וסקריפטים אז שלא ילחץ, כי לא צריך לדעת סקריפטים כמעט בכלל, אפילו ברמה בסיסית, מעבר אולי לנושא של מה זה משתנה, והדבר, מה שנקרא א' ב', כמו שאנשים שלא יודעים אנגלית, אבל יודעים מה זה קט ודוג, אותו עיקרון, כדי, לא צריך לדעת יותר מזה, כדי לנצב בצורה יעילה את פאפט, אז מי שחושש, שהוא חייב לתכנת, אז הוא יכול להמשיך, אין שום בעיה עם זה. כמו כל דבר, אם אתה רוצה להרחיב את הפאפט וליצור שימושים שעדיין לא חשבו עליהם, או דברים שהם ממש ממש ייחודיים, באמת במקרה קצה, אז יהיה צורך. אוקיי, אז למעשה מה שאני רוצה להראות בסרטון הזה, זה איך פאפט, חשוב מאוד להכיר איך המבנה של הפאפט, איך הוא עובד, איך הוא חושב, כי הדברים הם די קשיחים, הדברים צריכים להיות מסודרים כדי שלא נתקל בסתם בעיות שתשכילו אותנו. אז אוקיי, אז בואו נתחיל. עיקרון, יש מה שנקרא, גם אני אזכיר את זה, יש מה שנקרא Puppet Enterprise, ויש שזה גרסת Enterprise, ויש Puppet שזה Open Source, אז אנחנו כאן עובדים עם Puppet שהוא Open Source, הגרסה החינמית, יש Puppet Enterprise, שזה היה מופיע פה, הספרייה תהיה שונה, Puppet מקף איתי. סליחה? אבל בעיקרון אנחנו לא עובדים על הגרסה הזו, Puppet Enterprise זה מיועד לארגונים שרוצים תמיכה ומאפשר להם פשוט יותר קלות. אוקיי, אז זה רק הערת אגב. פרוססים, יש שני פרוססים, בוא נראה מה משהו רץ פה, יותר נכון שלושה, אנחנו מדבר יותר נכון על שניים שהם העיקרים. יש, אפשר לראות שאחד רץ, שמנסה ב-IMD, שפה הוא מריץ את הדברים כשהמערכת עולה, כשמערכת הלינוקס עולה. עוד פעם, אני רוצה להזכיר, Puppet היא לסביבת לינוקס, אוקיי, אפשר להגיד כל סביבת, כל סוג של לינוקס, אז צריך להדגיש את זה. אני לא ראיתי שזה עובד על Windows, יש סביבות אחרות שגם אפשר ליישם על Windows. בכל מקרה אנחנו רואים פה שני דימונים עיקריים, הפאפט ופאפט מאסטר. מה זה פאפט מאסטר ומה זה פאפט? פאפט מאסטר זה למעשה אפשר לעבוד בשני מצבי עבודה בפאפט. מצב אחד זה שאני עובד רק עם פאפט אייג'נט, שזה למעשה הפרוסס הזה. ולמעשה מה שאני עושה זה כמו שהראיתי אולי בשיעור הקודם, אני פשוט מקבל, אני כותב את ה... נעשה את הקבצים שלי, את המניפסט, ומריץ אותם מקומית, אוקיי, לכל שרת אני הולך ומריץ אותם, עושה פאפט, אפליי, אוקיי, ופשוט מכיל אותם על אותו שרת, אוקיי, זה אפשרות אחת. אפשרות נוספת, אני יכול להשתמש בקליינט סרבר, אוקיי, וזה בא עם סרטיפיקט ואנקריפשן ו... זה מקרה שאני רוצה לבצע את זה יותר אוטומטי, מקרה שאני רוצה, לדוגמה שהמניפסט שלי, הקבצים, אני לא ארצה שיראו את הסורס שלהם, ושדבר נוסף שאני רוצה שכל מכונה,
אוקיי, לכל מכונה, נגיד מכונת לינוקס, במקרה הזה נגיד המכונה היא סאוסנם, שבשלה הוא פאפט, אוקיי? יכולים להיות עוד 1,000 מכונות אחרות, ואני לא ארצה לראות קבצי מניפסט אולי שיכולים להכיל גם דברים חשובים כמו תוכנות, ואולי אפילו סיסמאות, אם אנחנו לא זהירים, אני בהמשך יראה איך אפשר להשתמש ב... איך אפשר להצפין את הדברים ושהדברים לא ייראו. בכל מקרה אפשר לראות מידע בעל ערך שאני בתור מכונה פאפט, לדוגמה נניח שאני פאפט אמור לקבל MySQL, MySQL, אפאצ'י ו-NTP, אבל בוא נניח שיש תוכנה אחרת, תוכנה של לחשבי שכר, אוקיי, משהו של חשבי שכר שמכיל שם אולי דאטאבייס עם מידע רגיש, אוקיי, והכל הפאפט הזה כמו שאמרנו באג'נט, אני מקבל, אני מריץ ולוקח את המניפסט ומריץ אותם ידנית על אותו שרת, אוקיי, אז אני למעשה רואה את הקוד, רואה את המניפסט, גם יכול להיות של מכונות אחרות שלא קשורות אליי. המניפסט, למעשה הפאפט מאסטר מאפשר לי לא לשחרר קוד מניפסט, אני לא אראה מניפסט של מכונות אחרות. זאת אומרת הפאפט, אני למעשה הקליינט, האג'נט מתפקד כקליינט, והוא הולך ופונה לפאפט מאסטר שהוא נמצא באיזה שרת נגיד מובטח, הפאפט, ומבקש מנתו, אפילו יש פה איזה ציור שאולי יכול להראות את זה בצורה טובה יותר. רק שנייה, עלי את הציור הזה איפה שהוא, אוקיי, הנה, אז פה אנחנו רואים, אתם רואים פה זה מראה איך הפאפט אג'נט עובד, אז אנחנו רואים יש פה את המניפסט שמכילים את הקוד, קוד שמתאר מה אני רוצה לעשות, הוא מבצע קומפייל, כשאני עושה apply קומפייל, אוקיי, והופך את זה למה שנקרא קטלוג, ואז אני עושה אינפורס, אתם רואים, ה-apply פה עושה למעשה אינפורס למערכת ומביא אותה למצב הרצוי. עכשיו אנחנו עוברים פה, אבל אנחנו רואים שבמכונת, אנחנו פה על אותה מכונה, הריבוע הזה זה למעשה מכונה, מכונת לינוקס, ואז למעשה יש לי גישה לכל המניפסט. פה אנחנו רואים שאת ההיררכיה, זה למעשה יש מכונת מאסטר, ופה לדוגמה מכונת אג'נט אחת, כמובן שיהיו הרבה יותר, מכונת אג'נט זה מכונה שהולכת ומבקשת מהמאסטר את המידע שהיא צריכה כדי להגיע למצב שאנחנו מכילים את הנניח את ה-MySQL, NTP, כל מיני הוראות. האג'נט מה שהוא עושה, אנחנו רואים פה אפילו את השרשרת, הוא הולך ומבקש sends node name and facts, אוקיי, הוא הולך ומבקש מהמאסטר שאני אשלח לי את כל המידע שרלוונטי רק אליי, אוקיי, ואז המאסטר מקבל את הבקשה, הוא עודק מזה בהתאם לאותה מכונה, כמובן שיכול להשתמש גם בסרטיפיקט ולעשות, יעשה למעשה מה שנקרא קליינט, ישתמש בקליינט סרטיפיקט אותנטיקיישן, שפה הוא יכול לדעת מי האג'נט, אוקיי, ולמעשה אחרי שהוא עשה את הפעולה וראה שהוא באמת הוכיח לו שבדק שהאג'נט הוא באמת מישהו טוען שהוא, נניח שהאג'נט הוא טוען שהוא פאפט, אז אני הולך ובודק לפי הסרטיפיקט, אנחנו לא דיברתי על סרטיפיקט, אפשר לראות את זה אולי בסרטונים אחרים, אני מדבר על זה בסרטונים אחרים, אז בעיקרון הקלאסיפייר בודק מזה, ואתם רואים שפה שהוא מכיל את כל המניפסט, כל הקלאסים, אנחנו, אני אולי רק הזכרתי מה זה קלאסים, אבל בואו נתייחס את זה כאל קוד, כאל מניפסט, אוקיי? לוקח את אותם קלאסים או מניפסט שמתאימים עבור רק פאפט, אז עושה להם קופייל ושולח אותם, אתם רואים פה עם החץ, שולח את זה בתור קטלוג לחזנה למכונה שביקשה לאג'נט, לפאפט נניח, צורך העניין, ואז אני מכיל את זה, אוקיי, הפאפט אפליי למעשה מכיל את המצב הזה, אבל הוא לא יכול לדעת, לדוגמה יש פה קלאס, נגיד שזה הקלאס הזה, זה קוד של תוכנת השכר, שבמקרה הזה שאני עובד אג'נט מאסטר, אני לא אקבל את המידע הזה, אני לא יכול להיות חשוף לפרטים.
אוקיי, אז זה פחות או יותר בגדול הנושא הזה של הפרוססים. בואו נלך פה עכשיו. פה יש לנו בספרי הראשית שזה ETC Puppet, מותקנים פה כל מיני קבצים. מה שאפשר, מה שאני רוצה לציין בשלב הזה זה כמה תיקיות. יש פה את ה-Manifests, Modules וגם Templates. אחר כך בשיעורים ממש מתקדמים אני יוסיף עוד דברים, אבל זה העיקרים, זה באמת הספריות העיקריות שמאפשרות להשתמש ברוב הפונקציונליות של Puppet. אם ניכנס למניפסט, אני הזכרתי, אז פה יש לי למעשה שני קבצים שלמעשה אפשר לקרוא להם קבצי בוטסטראפ, קבצי תחול של המערכת. אני אדבר על זה בהמשך. זה הקוד למעשה הספרייה הזאת, זה הקוד שאם אני אכנס, אלך טיפה אחורה, יש פה את הפאפט קונף, אתם רואים אני הוספתי את זה, יש פה כל מיני דברים, אתה רואה בלוק, זה דברים שקשורים רק למאסטר. אני לא רוצה לדבר כרגע על כל שורה ושורה, רק בגדול, לא רוצה להיכנס ליותר מדי דיטלס. אז פה למעשה זה המניפסט הראשון, הבוטסטראפ, אוקיי? זה ה-PP, הקובץ מניפסט הראשון, שהוא יקרא לו אוטומטית, ואתם רואים שהמיקום קשיח. אז זה מה שרציתי להראות, בואו נחזור למניפסט. אז אם אני הולך לפה ופותח את הסייט PP, אנחנו רואים פה שיש אימפורט. אימפורט מה הוא עושה? הולך ומכיל את הנוטס PP. אוקיי, אז אני נכנס לנוטס PP. פה, אוקיי, יש פה הרבה קוד שכרגע לא רלוונטי, אבל פה אנחנו יכולים לראות שיש את המילה נוד. אוקיי, ואז יש פה נוד, ולמעשה, כאן לדוגמה הוא ימצא, אתם רואים פה, יש פה דברים שהם קצת לא ברורים עדיין, אבל פה הנה אתם רואים נוד פאפט 2. אתם רואים, יש פה למעשה, נוד זה הכוונה לאוסטנם. אנחנו רואים פה שיש פה את הפאפט הזה, שהוא למעשה ילך ויעשה אינקלוד לכל הקלאסים. אוקיי, לכל הקלאס, לדוגמה הקלאס. זה יותר נכון, האינקלוד הוא למעשה לא לקלאס ברמה הזאת, אלא למודול. ואז אני עכשיו מגיע לנושא נוסף, לספריות נוספות, ספרה מאוד חשובה שנקראת מודולס. ופה למעשה זה סוג של חלוקה. במודולס אני לוקח ומכניס, לדוגמה, מודול זה למעשה יכול להיות אוסף של קבצים, שאמור לעשות, להביא אותי למצב שאותו מוצר, לדוגמה MySQL, יהיה מותקן כהלכה על המחשב שלי, על השרת שלי. אם ניכנס ל-MySQL, אנחנו נראה שהוא מורכב בעצמו מספריות וקבצים, גם מניפסט משל עצמו, אוקיי, גם פיילס. אוקיי, זה במקרה הזה, וזה אני אראה בשיעורים המתקדמים, זה הותקן על ידי, באופן אוטומטי על ידי מישהו שעשה את זה מהפורג', יש מה שנקרא Puppet Forge, ששם זה מעשה, אתם רואים הרבה דברים אנשים מכינים מראש אפשר להתקין, אבל זה בשיעור המתקדמים. ופה יש מודולים נוספים, נגיד מודול NTP שזה השעון זמן בפנים, זה עשיתי ידנית. יש פה פיילס, אתם רואים משל עצמו מניפסט, יש לו עוד ספריות משלו והוא מתנהג כאילו כיחידה עצמאית. זאת אומרת ה-NTP למעשה יכלול בתוכו את כל מה שהוא צריך כדי שהשירות NTP יותקן וירוץ ויקונפק כהלכה על אותו שרת שביקש את אותו מודול. אוקיי? אז זה הספריית מודולס. ספריית טמפלטס, זה נגיע בשלב יותר מאוחר, זה היריקה פה. למעשה פה אני יכול לכלול קוד של רובי שהוא למעשה, כאן אני קצת נכנס טיפה יותר לסקריפטים, אבל ממש ממש לא חובה. מודולס, מניפסט, עוד ספרייה חשובה פיילס, שכרגע היא ריקה, אבל אם ניכנס למודול NTP, סליחה למודולס, אמרנו רוב המידע שלנו ננהל בתוך מודולס. אוקיי, כל השאר יהיה נקי חוץ מהמניפסט הראשי שיכיל את הסייט ואת הנודס PP, שהם הקבצים שהם כאילו
למעשה שולטים על, על הנוד, זה מקבלים את הבקשות מהאג'נטים. אוקיי, אז בואו ניכנס נגיד אותה ל-NTP, ופה, אז יש פה את המניפסט. מה המניפסט אומר? דרך אגב, כל מודול יש לו קובץ משלו, אתם רואים? init נקודה pp, init נקודה pp, זה מה שנקרא, החליטו בפאפט שככה יקרה, הקובץ, ההתחול של כל מודול. כמו שקודם ראינו, site נקודה pp, זה קשיח, זה סטנדרט, אוקיי, אפשר כמובן בקונפיג, לשנות את זה בקונפיגורציה, כמו שראינו את בקובץ פאפט קונף קודם, שאני, המניפסט שווה שם לסייט pp, אני יכול לתת אולי משהו אחר, אבל יש למעשה סטנדרט, אם אני לא משנה את זה, by default הוא הולך ומחפש את הקבצים האלו, site pp, כשהפאפט עולה, המאסטר עולה, ואינט נקודת pp עבור כל מודול. עבור כל מודול, ברגע שאני אעשה include למודול הזה, ירצה להריץ אותו, הוא ילך וחפש קובץ init pp, בתוך manifest של אותו מודול. אתם רואים, יש פה את המודול, סרשי, פה יש את המודול name, נגיד שעשיתי include ל-NTP, בנודס, בוא נלך שנייה למור etc puppet manifest nodes. אז בוא נגיד שעשיתי include, אוקיי, בוא נגיד include, אומנם פה יש פה include admin NTP, אבל בוא נגיד שהייתי בא ועושה include NTP. ברגע שאתה עושה include, רושם פה include NTP, אז הוא היה הולך ומחפש במיקום הזה etc puppet modules, by default כמובן אפשר לשנות, ספרייה בשם NTP שזה שם המודול, בתוכה הוא ייכנס למניפסטס, ובתוכה הוא יחפש את הקובץ init pp. אוקיי, אם לא יהיה לו את זה, יצעק, יהיה לו בעיה. בתוך init pp אנחנו רואים פה קלאס, ניכנס, יש פה הרבה קוד שכרגע לא הסברתי, ניכנס בהמשך. בתוך המודול יש ספריות נוספות, את ה-files, שפה זה ה-NTP conf למעשה, זה הקובץ, תת, הקובץ קונפיגורציה של השירות של ה-NTP. אוקיי, פה הוא אומר לו, זה בקשור לניהול מערכת Unix, פה הוא אומר לו מאיזה שרתים ללכת ולהסתנכן, וכיוצא לזה. למעשה, מתחת ל-NTP שהוא מודול, יש את כל המידע, שמה שאני צריך ללכת זה לעשות include, והוא ילך ל-init pp בתוך ה-NTP manifest, ומשם הוא ילך וירוץ, ואמור להיות לו את כל המידע בתוך ה-NTP, בתוך התיקיות שלו, בפיילס, במניפסט, בטמפלטס, מה שלא יהיה. אז זהו, אז זה מה שפחות רציתי, אם שכחתי זה משהו אני אראה בסרטון הבא, אבל חשוב מאוד המיקומים והסדר, ואנחנו, אני אדגיש את זה בהמשך.